אהלן חברים, הגעתם פה לעוד סרטון של בייסיקלוג'י, כאן טל אורן, אחד הרוכבים המובילים בארץ, והיום אנחנו הולכים לעבוד על ירידות של מקטעים תלולים. בואו נתחיל. אז, מה זה מקטע תלול? בדומה לסרטונים הקודמים שדיברנו על שיפוע צד, שבעצם אנחנו נוסעים על הצד של הר, פה אנחנו ניסע דוך בירידה של הר. מקטע תלול הוא מקטע שבו אנחנו נוסעים בירידה שהיא בזווית מאוד תלולה, ככה שהבלימה נהיית מאוד קשה. ולדאוג שהאופניים יהיו מחוברות לקרקע, נהיה ממש סיפור, ובגלל זה אנחנו פה. אז איך עושים את זה? זוכרים את הסרטון הראשון שהעליתי לגבי ברקסים? פה אנחנו נכנסים באמת למקור האמיתי של למה אנחנו כל כך צריכים להבין את זה. בדומה לסיבובים פתוחים שגם שם הסברנו בעצם למה אסור לנו לגעת בברקסים, פה אנחנו נבין איך כן לגעת בברקסים. אז, כשאנחנו נכנסים לירידה תלולה, אנחנו קודם כל רוצים לוודא שאנחנו ממקסמים את המקסימום שיש לברקס האחורי להציע. אתם זוכרים שדיברנו על חריקה מינוס אחד בסרטון של הברקסים? אם לא, לכו לראות. אז, בשביל להגיע למצב הזה, אנחנו בעצם קודם כל נרכב באיזה אזור מישורי ליד, וננסה לעצור רק עם הברקס האחורי, וננסה לחפש את המקום שבו הברקס עוצר הכי חזק, אבל לא חורק. למה? כי אם אנחנו ניכנס לחריקה, מאותו רגע אנחנו בעצם נהיה רק על הברקס הקדמי. בחריקה הגלגל לא באמת אוחז שום דבר, זה כאילו אנחנו רק נוגעים בברקס הקדמי ויש קצת התנגדות מהברקס האחורי, אבל אנחנו נהיה בעיקר על הברקס הקדמי. עכשיו, בקטעים תלולים, שבו כל המשקל על הקדמי, זה יכול לגרום או במקרה החיובי, שאיכשהו כן הצלחתם ליצור אחיזה ואתם פשוט תתהפכו, או במקרה השלילי, שבו לא תמצאו אחיזה, אתם פשוט תחליקו. כי הברקס הקדמי לא יכול להכיל אתכם, הברקס הקדמי צריך לחלק את העומס בינו לבין הברקס האחורי. אז, בין הגלגל האחורי והקדמי בעצם. אז, מה שאנחנו נצטרך להתמקד בו בעצם, זה להשתמש קודם כל בכל מה שיש לתת לברקס, בכל מה שיש לברקס האחורי להציע לנו, ורק אז להוסיף את הברקס הקדמי לזה, ככה שנלחץ הכי הרבה על הברקסים שאפשר, אבל לעולם לא ננעל את הגלגלים. גלגל שמסתובב הוא גלגל שאוחז, גלגל שאוחז הוא גלגל שמח. וככה גם אנחנו נהיה רוכבים שמחים ולא רוכבים בבית חולים. שימו לב בסרטון הזה איך רואים שהגלגל מתגלגל לאורך כל הסרטון. תתמקדו ברוב המקטע שבו לא חרקתי בכלל. אנחנו בעצם צריכים לזרום ולחפש אחיזה דרך לתת לגלגלים שלנו את המקסימום שהם יכולים לאחוז. איך נדע שאנחנו ממקסמים את כל מה שאנחנו יכולים מהברקסים? אנחנו קודם כל נוודא שאנחנו עומדים כמו שצריך. אם עמידת מוצא היא, כמו שאמרנו, ברכיים באותו קו, משקל רובו על הרגליים, משקל על הידיים וכיפוף קטן, במקטע תלול, הכידון הולך להתרחק מאיתנו, והרגליים, הפדלים הולכות להתקרב אלינו. אז אנחנו נקפל קצת את הרגליים, ואנחנו נעביר את המשקל קצת קדימה, כדי שנוכל להישאר על הכידון, שיהיה עומס על הכידון ושהברקס הקדמי יהיה אפקטיבי, כי הוא הברקס הרציני יותר בסיפור, הוא זה שעוצר אותנו יותר טוב מאחורי, ולהיות קרוב לגלגל האחורי כדי עדיין לשמור על אחיזה, ולדאוג שהברקס יהיה כמה שיותר אפקטיבי, כמובן בלי חריקה. אז בעצם ככה האופניים יהיו לנו בקו ישר, וככה אנחנו נראה כשאנחנו רוכבים מקטע תלול. זה בעצם, בשונה מכל מה ששמעתם, זה לא לקחת את התחת אחורה, אנחנו לא רוצים להתרחק מהכידון, זה לקרב את התחת אל הגלגל האחורי, לא הלכתי אחורה בעצם, אלא הלכתי למטה, ולדאוג שלמרות שהידיים קצת מתיישרות לכיוון הכידון, עדיין שיהיה עומס על הכידון, אנחנו לא רוצים לאבד את האחיזה בגלגל הקדמי. אז, אני כרגע משתמש בישיבה רק בשביל להסביר, אבל תנסו לחשוב כאילו אני עומד, אני עם הברכיים יחסית מקופלות, אבל הידיים שלי, תשימו לב, אני עדיין נשמור על כיפוף קל, ככה שאני אנסה לעמוד רק לשנייה. ככה שאני כל הזמן שומר על עומס על הכידון, אבל בו זמנית יש לי קצת יותר, נקרא לזה מהלך. ככה שאם הגלגל הקדמי שלי יקפוץ, אני אוכל להדביק את האופניים ולהחזיר את האופניים אליי. זה בדומה לסרטוני הדבקה ופימפום שדיברנו. אנחנו תמיד רוצים לשמור על מהלך של ידיים ורגליים כדי לשמור על האופניים מחוברות לקרקע. עכשיו, עוד דבר. לרוב האנשים יש נטייה ללכת אחורה וליישר את הידיים. במצב הזה אין לכם סיכוי לייצר אחיזה. ברגע שהגלגל הקדמי שלכם קצת מחליק,
אתם מחליקים איתו, וכאילו מישהו מושך אתכם, כי אתם כבר ישרים לגמרי, מאותו רגע אתם תלויים בחסדים של הכוח העליון שגורם לכולנו לחיות פה עולמות, ולא מומלץ להסתמך על זה, עדיף שיהיה לכם משהו ספר שתוכלו לשחק איתו, רגליים וידיים. עכשיו אני הולך להדגים איך אני יורד פה את הירידה התלולה בלי חריקה, ככה זה נראה. אז חברים, הגענו פה לעוד סוף של סרטון בייסיקלוג'י. אם אהבתם, אנחנו נשמח שתעשו לנו סאבסקרייב לערוץ, תנו לנו לייק לסרטון, וכמובן תגיבו לנו מה אהבתם בסרטון ואיזה עוד דברים הייתם רוצים שנעלה. עד הפעם הבאה, נתראה.